הטבלה הזו שתראו עכשיו, במרכזה מופיעים המילים או המשיח. כשבצד מופיעה השנה בתשע"ב, שזה דגלול מינימלי בתורה, פגישה הכי טובה של אור המשיח ובתשע"ב. כמובן שיש בזה משמעות חשובה, השנה תשע"ב, 2012, כמובן שנה ראויה, אבל יש תנאים, הרמב״ם אומר, אין ישראל נגלים אליו בתשובה, שמירת השבת כמובן, תנאי הכרחי וחשוב, כפי שכתוב בספרים ביאת המשיח, אותה גימת חילול שבת, זה לא מה זה, כשיש חילול שבת, כמובן זה מעכב את ביאת המשיח. כן, לצערנו באמת, פסח, שבת שהיו ביחד, שתי שבתות שאם ישראל היו שומרים אותם, היו נגלים, רק לצערנו, 200,000 איש שומרים יצאו וחיללו את השבת, את החג, לכן לא פלא שלמרות התנאים של השנה לגאולה, ביאת משיח, אנחנו לצערנו לא השגנו את זה, אבל בכל זאת נקווה שיעשו תשובה. נראה את הטבלה המעניינת ביותר, מאוד סטטיסטית, תראו לבד כמה היא משמעותית, וכדאי להתבונן בה וללמוד כדי לדעת מה יביא לנו באמת את המשיח במהרה בימינו. אם כן, זוהי הטבלה שתראו עכשיו. אם כן, מה אתם רואים בטבלה? אתם רואים פה במרכז, באדום, אור המשיח. כן, אור המשיח מופיע פה. כשבצד אתם רואים פה בשחור בתשע"ב, כל שתי אותיות, כשבתוך זה יש את המילים שבת ושבת, שבת שבת. וכמובן כבר רמז ברור ששמירת שבת חשובה ביותר. אבל המעניין עוד יותר אולי שאנחנו רואים פה למעלה דילוג מינימלי של מילת תשובה בצהוב, תשובה, ממש כל שלוש אותיות, תשובה, שעוד פעם בתוך זה שבת ושבת. עוד פעם, אותו רעיון עצום ששבת ותשובה הולכים ביחד. שמירת השבת ותשובה הם התנאי ההכרחי, כפי שהרמב"ם אומר, ישראל נגלים אליו בתשובה, ושמירת השבת, שמירת השבת היא ערובה לאור המשיח. השנה הזו שאלה מאוד מסוגלת, אבל כמובן, שחס ושלום ישראל לא שומרים את השבת, מחלים את השבת, חס ושלום דברים הפוכים יכולים לקרות, כמו שכל ההיסטוריה מלמד שתאריכים שהיו ראויים לגאולה הפכו לאסונות ושעות נוראים. יש לכם פה גם משהו מעניין שהמילה מופיעה פה היא המנורה, כפי שכתוב בספרים, המנורה שבמשכן היה בה את האור הגנוז, אור גנוז שזה אור שהתגלה עם המשיח, שזה גם קודים, כפי שידוע, קודים מופיעים גם הפעמים פה קודים, וזה באמת כפי שכתוב בספרים, משה קודברו, רבנו בחיי השתמש כבר בקודים, מלמד אבולעפיה כמובן הרוקח, כי אור המשיח, אור הגנוז שהתגלה עם המשיח, יש בו גם את הבחינה של הגילויים של הקודים. אם כן, טבלה מאוד מעניינת, אור המשיח בשנה שלנו בתשע"ב, אבל בזכות שמירת השבת ותשובה שלמה במהרה בימינו אמן.